שמי נוגה תדמור, אני סובלת מניוון מקולרי, זאת אומרת ניוון רשתית, לפחות 10 שנים. המצב אצלי זה מה שנקרא המצב הרטוב, שהוא כמובן הרבה יותר גרוע. ויום אחד קראתי באינטרנט מרפאת עיניים בשיטה הסינית. חשבתי שאני חולמת, שזה לא יכול להיות. נכנסתי לאינטרנט וראיתי, ומיד התקשרתי, ואמרתי אני מנסה, כי אני מוכנה לעשות כל דבר בשביל להציל את הראייה שלי. אני ספרנית ואני אוהבת לקרוא ספרים. קריאת ספרים זה אהבת חיי. אני לא יכולה לחשוב על עצמי בלי לקרוא. החלטתי שאני מנסה, והגעתי למרפאה. הוא לא הבטיח לי שום דבר. הוא רק אמר דבר אחד. אני רושם את המצב שיש לך כרגע, ואחרי הסדרת טיפולים, אנחנו נבדוק אותך שוב ונחליט אם יש טעם להמשיך. ועברתי ככה ממש בעזרתו של איתי, שהוא כל כך רך ומתחשב ועדין וג'נטלמן. זה מאוד עוזר לעבור את הדיקור. ובדיוק הייתה לי ביקורת אצל הרופאת עיניים של מכבי, והלכתי אליה, אמרתי לה, הכל יציב, אני רק רוצה, אני מבקשת ביקורת. והיא עשתה לי ביקורת, והיא אמרה, תראי, יש שיפור בראייה למרחוק. אין דרדור, ואני יכולה לקרוא יותר שעות. אני קוראת לפעמים חצי לילה, מה שקודם היה לי מאוד קשה. אז אני המלצתי לכל החברים שלי, שיש להם בעיות עיניים, לבוא לנסות. לא כל אחד מוכן לסבול כאבים של דיקור, אבל באמת זה כואב רק בשנייה. זה לא כזה, זה לא ממש נורא, זה ממש לדקה כואב. וזהו, ואחר כך שוכבים עם המחטים וזה לא כואב בכלל. יש מוזיקה נפלאה, אז אם מקשיבים למוזיקה, בכלל לא מבינים שעברו 25 דקות או חצי שעה. כל פעם שאיתי היה בא להוציא את המחטים, הייתי כבר עבר הזמן? כדאי. לתת תקווה לראייה זה כדאי.